עודד קטש בצד האדום מול מכבי תל אביב. מתחילים. מכבי תל אביב לכדור הראשון בערב הזה. וויל בקין. משאיר את הכדור שלו עכשיו לבלק. מכניס אותו פנימה לג'יי קוין, נקודות קלות ראשונות. תרגיל למכבי תל אביב עם ספרופולוס, תרגילים מאוד מאוד קצרים. לאט להתקפה של הפועל ירושלים. מעביר את זה לתומאס. לימור שם חיפש את היד הנכונה אבל לא מצא את זה. מכבי תל אביב קדימה להתקפה. הולכים לג'יי קוין. יובל זוסמן לוקח שלשה ומחטי. ריבאונד ארוך דיאנדרי קיי. זוסמן מול בלאט לג'יי קוין. בלק מקבל את זה על בטלר, מסובב אותו, בטלר לא מרים את היד. הרבה יותר קל בליגה המקומית. קרדיט בא למהלך הזה לג'יי קוין שזיהה שם את הבעיה ההגנתית. אמיר בלאט לוקח את הכדור הזה וקולע טוב. חשוב מאוד שהוא יהיה בעניינים גם מבחינה התקפית, לא רק מבחינת האסיסטים, גם מבחינת הנקודות. גם בתוך הצב, בתוך הקשת השלוש, וזה היה בתוך קשת השלוש. צעדים, אחרון. רוסמן עם הצעדים, כדור אדום. שים לב, קודם כל פה יש חילוף. הנה החילוף. לא, זה היה סל של תמיר בלאט. התקפה עכשיו אורנס, משאיר את הכדור שלו לתומאס. מנסה שלשה ומחטיף לק לכדור חוזר. זהו סקוטי ווילבקין, מעביר אותו עכשיו לקוין. דוב פוגע ברגע של פאטלר. הנה היה חילוף, הוא קיבל את באטלר, ג'יי קוין ראה את זה יפה. הטעות של ירושלים, פה לא צריך לבוא חילוף, ברגע שהולכים מתחת לחסימה עם דיאנדרי קיין, לא צריך להחליף. חילוף קצת מהיר, לא? כן. חילוף, גם קיין ככה יורד... גם לדעתו זה מהיר. כן. כבר מרחוק. וזוסמן עם הנקודות. הרואה, התחיל את המשחק מאוד מאוד... נחוש, שתי זריקות לשלוש כבר. ראו תמיר בלאט עכשיו. חזרה אליו, קבל שם את החסימה מאורנס. נסה להכניס שם את הכדור פנימה, אבל לא הולך טוב. לכיוונו של תומאס, אבל בלאט עכשיו שוב עם עוד ניסיון. הנה תומאס. לא נכנס לו הכדור. ריבאונד צהוב. ווילבקין עם ההתקפה. את הסיבוב על אורנס ומחטי. נעטף פעם אחת, פעם שנייה הכדור חוזר בידיים של תומאס. תימור רוצה את הכדור. הנה בר תימור. הולכים לבלאט. מכניס אותו. תימור חופשי מהפינה ומחטי את הכדור הזה. ריבאונד נופל על הרצפה. ווילבקין אוסף את זה כדי לשלוח את זוסמן. יש כאן נקודות. פסק זמן, עודד קטש, פתיחה מוחצת של מכבי תל אביב. עודד לא רוצה בורות כאן. 9-2 הוא הבין מה קורה ועכשיו הוא רוצה פסק זמן. אז הנה המתפרצות שדיברנו. בירושלים פה בלבול, שני שחקנים וריבה עוד כפה, וזה מסוכן, כי זה מה שקורה אם מכבי לוקחת את הריבה. השידור בחסות שיש שם ישרגז, אפילו הברווז מבסוט חבלז. MGZS חדש במחיר מטורף. איך אפשר לא לחטוף? MG Mobile Generation. תכין מינוט סטייק בלדי. נתח אנטריקוט פרוס דק דק ומוכן בדקה. בלדי. ילו מציגה, צמיד הספורט המוביל בעולם מבית שיומי ב-179 שקלים באתר ילו. עזריאלי, לימודי הנדסה באווירה ירושלמית. עזריאלי, המכללה האקדמית להנדסה ירושלים.
זוסמן מקבל קרדיט בחמישייה, כמובן בגלל החוק הרוסי, ובמכבי יבינו מתישהו שהוא צריך לקבל קרדיט, ולא רק בגלל החוק הרוסי. 5 נקודות שלו, החטאה ל3, לא הרתיע אותו. הנה אחרי חצי דקה הוא לוקח עוד 3, ואחר כך גם מסיים מתפרצת כמו שכבר ראינו. את הנתון הזה, יובל זוסמן, רק 3 עד 4 המחזורים האחרונים. רותם, אנחנו איתך. עודד קטש קודם כל מכניס לפרקט את ג'יימס פלדין. הוא רוצה הרבה יותר סדר בהגנה. ככל הנראה, אנחנו נראה בפוזיישן הבא של מכבי תל אביב אזורית שעוברת לאישית. אומר לשחקנים, בואו נעשה כמה עצירות ונרוץ כשנוכל. תודה, ירושלים להתקפה עכשיו עם בטלר. משאיר את הכדור שלו, חזרה אליו, בטלר מרים זריקה ל3, והכדור הזה נכנס מצוין, דשון בטלר. כמו שקורה הרבה במשחקי ליגה האחרונים, קטש מתחיל עם הרכב גבוה, עם בטלר בעמדה מספר 3, ואחר כך שזה לא הולך, הוא עובר לעמדה מספר 4, פלדי נכנס בתור הגארד הנוסף, זה בדיוק מה שקורה עכשיו. ווילבקין בצד השני, מחתי, נעדף פעם אחת, זה בידיים של ירושלים, ברטימור צריך לגמור את זה, אבל יובל זוסמן מגיע משום מקום עם המשוטים הארוכים שלו, הוא מועיף את זה החוצה. הנה בלט עוזר בריבאונד, הולך ככה על חטיפה. פלדין מרים זריקה, לא טוב, בטלר ריבאונד, בלט יעשה סדר. רוצים להרים את הכדור הזה, מסובך מדי, לא טוב, 3 צהובים עמדו בדרך, וירטו את הכדור, עכשיו עבירה ג'י קוין. 3 צהובים וגם 3 עיבודים לירושלים, וכל עיבוד פה זה ישר מתפרצת. מוכנים להתחיל לבחור את השחקן המתאים במשחק, זה הזמן, זה הטלפון ומיד גם הפוסט. מסעדת הצאן, סטייק אמיתי אוכלים רק בהצאן. הצאן, הבית של הבשרים. אלפסין שמפו קפאין לטיפול בשיער דליל אצל גברים. מובילים, מועילים, יעילים, פעילים, ניהול תיקי השקעות. טרופולוס נותן קצת הוראות לשחקנים על המגרש, כג'יי כהן על הקו. נטול השפם. ומכבי תל אביב ביתרון 5. 4 דקות בתוך הקלאסיקו. בלט משאיר את הכדור שלו לדימור, חזרה אליו. פלדין עושה תנועה. ואצלו, מוצא את זה לבטלר מהפינה, והוא קול היה מצוין, דשון בטלר. בעניינים לגמרי. 2 שלשות, מהרגע שהוא עבר לעמדה מספר 4, הרבה יותר קשה לגבוה לשמור עליו בחוץ מאשר לגר. ווילבקין, זוסמן, ווילבקין, 7 לישון ההתקפה, ברטימור איתו, עדיין ווילבקין, 3 לזרוק, עוד ניסיון שלו, וזה נכנס. איזה היה? עוד את קאטה שומר, זה יכול להיות. זה היה 2 עיבודים וסל בהתקפה לאותו שחקן. פלדי. בטלר, הפעם לא נכנס לו. ווילבקין. נסה לעשות הכניסה פנימה, פעולה טובה ונקייה, סקוטי ווילבקין. חילופים והפועל ירושלים. בוא נראה אם היו צעדים או לא קודם במהלך לפני. זה עיבוד, זה לא, זה צעדים. בפעם השנייה כבר מותר לו, מכיוון שבר תימור נגע בכדור. בפעם הראשונה בר תימור לא נגע בכדור, הוא פשוט איבד אותו והמשיך להקפיץ. בטלר יורד אל הספסל. פועל ירושלים על המגרש עכשיו. לא, לא, שרף על הגב הכדור, באמיר, הוא יכול, הוא יכול. שמעתם את ההסבר. הוא אומר לו, הוא נגע בכדור, אבל זה לא נכון, כי הוא לא נגע בכדור בפעם הראשונה. וגם ג'קובן בראון. יהודי אנדרי קיין. כהן. וזה פנימה לבלק. הנה הנקודות שלו. פעם שנייה שג'יי כהן מוצא את הריסק.
יכול להיות דיברנו על זה ביורליג ביום חמישי, כמה פעמים מכבי תל אביב לא עשתה את זה בכלל. הוא נועל, ותאמין לי הוא יכול היה לנעול גם שחקנים ביום חמישי. ברור שלנעול את תומאס זה יותר קל, אבל צריך שהכדור קודם כל יגיע אליו. הנה הנעילה, והנה המסירה הנהדרת פנימה של ג'יי קוין. גוסמן ירד. דימור תלומאו על המגרש. פלדין. על קיין. עוד עיבוד כדור של ירושלים. שוב הכנסות הכדור הלא אחריות הללו פנימה. עולות ביוקר את הרפלק. מטביע את הכדור הזה ומרים כאן את האלפים. עשר הפרש למכבי תל אביב על ירושלים, שחייבת לאושש ולעורר את עצמה. ליאור אליהו תוקף. פתיחה רעה של ירושלים. בוא נגיד שהוא יצא קצת מהקו, אבל הוסיף את האלמנט ליברטולומאו, ופה שוב אחרי איבוד כדור, ולירושלים יש כבר ארבעה כאלה בקצת יותר משש דקות. איזה כדור, איזה ידיים יש לתריק לב. 3-40, 10 הפרש לצהובים על האדומים כאן. דוני אובריינט על המגרש במכבי תל אביב. גם טיוס. גיבר תלומאו מוציא את זה עכשיו לפינה. קיין מחטיא. כדור חוזר הפועל ירושלים. הנה בראון עכשיו. החליט לקחת את זה על עצמו ועושה מצויה. ג'ייקוב בראון. העם הוא לא גבוה, איזה יופי. קיין. ליאור בריינט על ליאור אליהו. פאול ליאור. מסר אבל. אז הנה גם ירושלים אחרי הצירה, אחרי ההחטאה של קיין. רואה מולו את ג'וני בריינט, נותן את הגוף. לא בטוח שלא הייתה עבירה. מייקל רול על המגרש במקום סקוטי ווילבקין. שלוש דקות לסיומו של הרבע, טיוס מקבל את זה, נחסם שם פעם אחת טוב, מגיע בטיוס, הכדור הזה יוצא החוצה. ההתקפה עכשיו, והוא תמיר בלט, דיברת על המאור בעקבותיו. הולכים לתומאס, פלדין. פלדין בינתיים. נסה כל כך להכניס את עצמו לעניינים. עדיין ללא נקודות פלדין. הגנה אגרסיבית גם של קיין וגם של דיבור תולומאו על תמיר בלאט. מייקל רול, ליאור בריינט. דיבור תולומאו. עבירה של ליאור. עבירה בדרך. ליאור אליהו, עבירה שלישית של ליאור אליהו. אחת אופנסיב. אחת על אובריינט. וזאת השלישית. ביקור קצר מאוד של ליאור אליהו. צ'וברוביץ' במקומו. ירושלים עם ארבע עבירות קבוצתיות. מכבי תל אביב עם עבירה קבוצתית אחת, ירושלים עם ארבע. אנדרי קיין מניע את זה שם. דיברת על אומר, רול מבקש את זה, אבל הולכים ליאור בריינט עכשיו, חזרה מרול, וזה השנתי לנסות. תל אביב שוטפת את המגרש, מהלכים מאוד פשוטים, כדור נע כל הזמן, ירושלים העסק עדיין תקוע. הנה פלדין, לא יכול להרים זריקה פלדין עד עכשיו. הנה אולי עכשיו, בוא נראה אותו לוקח את זה, נכנס על טיוס. הנה הנקודות וגם העבירה. רצה את הסל הזה, כל כך רצה להכניס את עצמו לעניינים. שני הסלים האחרונים של ירושלים זה מיסקוויץ'. הנה גם פה גארד מקבל גבוה, ואלכס טיוס פעם אחת מחזיק, פעם שנייה נותן תפיחה קלה. פה עושים לפה יש גבוה, פה יש עוד פעם חילוף. הנה פה מחזיק פעם אחת, ופה פעם השנייה. על החכם של פלדין. תומאס יורד, בטלר על המגרש. מרכב מאוד מאוד גבוה שירושלים הייתה בהתחלה עם בטלר, תומאס ואוונס. עכשיו מרכב נמוך, רק צ'וברוביץ' בעמדה מספר 5.
20-13, זו התוצאה. דיברת על המאיון, לרול, אובריין שם היה חופשי אבל לא מסרו לו, עכשיו מוסרים לו, אבל פלדין מתייצב מולו, הוא מחטיא, ג'קובן בראון עודף את זה. הנה תמיר בלאט, פלדין רוצה את הכדור בחוץ, תראה, עם שתי ידיים, לא מוסרים לו, הוא ככה מוריד אותם בתסכול. עכשיו הולכים אליו, הולך פנימה, הוא רוצה את המקרה, את המשחק עליו. זה צריך להיות עבירה, או תוקף, או עבירת מגן, לא יכול להיות שום דבר. מכבי פוקס תל אביב. בוא נראה. פסק זמן. שוב תזכורת לחידה, שהצגנו לכם בתחילת המשחק. ואיזו קבוצה רשם יוגב אוחנה את ניצחון הליגה האחרון שלו על מכבי תל אביב. ארבע אפשרויות, טלפון וגם פרסים. מילקה, שוקולד מענג מהרי האלפים. עכשיו באביס, קיה ספורטאז' 2015 החל מ... הרבה פחות ממה שחשבתם. אביס מכירת רכב. גם לפנסיה שלך מגיע אלצ'ולר שחם. אלצ'ולר שחם, מחויבים למקצוענות. להתאגד זה ניצחון בטוח. סוויש. להתאגדות בהסתדרות, כוכבית 2383. לא תאמין שאתה עדיין בסלון. LG OLED TV. לראות זה להרגיש. ליגת הפוטבול האמריקאית. שידורים ישירים. בערוץ הספורט של ישראל. אז כך נראה חיזוק אמיתי. פלדין עם ממוצע הנקודות הזה, 19.4. שחקן יורוליג, עזוב. קני וויליאמס, אלה השמות ברמות הללו, זה שחקן צריך להיות פה הרבה שנים. לא מאמין שיצליחו להשאיר אותו פה, אבל בעצם זה שהוא הגיע זה הישג. קפלה, אנחנו איתך. זרופולוס אומר לג'ון די ברטולומאו, הסל האחרון הזה של פלדין הוא עליך. לא יכול להיות ששחקן עובר ככה בקלות, ואפילו בעבירה אתה לא משתמש. הוא אומר, זה לכולכם. לא נקבל לייבים כל עוד יש לנו עבירות לתת. אני לא אקבל מצב כזה. עודד קטש התקפית רוצה לראות תרגיל עם שני פיק אנד רול. בהגנה הוא אומר, אנחנו רכים מדי, אל תיתנו למכבי תל אביב סלים קלים. תודה רבה, הנה בלט להתקפה. דקה אחרונה של רבע ראשון. זורק את זה, לא טוב. רול ריבה. ג'ובוביץ' יוצא שם לעזור בשמירה, או בריינט עכשיו. ג'קובן בראון ראשון לכדור, הוא מצליח להשיג את זה. עד הסוף, עם הנקודות וגם העבירה. אז כמו שיש טעויות של מכבי של ירושלים, ארבעה עיבודים למתפרצות, גם פה טעות שלו, בריינט, תסתכל, אם יהיה לנו את זה, פה זה כבר סוף המהלך. אבל הוא הלך לצד של אלכס טיוס, וזה גרם לאיבוד כדור פה, עבירה. איזה יכולת סיום יפה של ג'קובן בראון. גם הוא וגם פלדין, שני גארדים נהדרים, ראית את הקרוס אובר הזה. שים לב גור ליחס... עיבודים אסיסטים, 8 אסיסטים, 4 עיבודי כדור מכבי תל אביב, 2 אסיסטים, 5 עיבודי כדור הפועל ירושלים. 34 שניות האחרונות, די ברטולומאו. רול. לטיור שם מטייל, מרחף למעלה, שם את הנקודות שלו וגם עבירה. זיהו את העובדה שההגנה דוחפת הצידה, וזה נותן את האות לטיוס לחתוך. שים לב, הנה הוא נותן לו את הסייד. אלק צ'ובריץ' עוזר, וטיוס עושה את המהלך הנכון, גם מסירה נהדרת. ועם ירושלים פה במינוס 4 נקודות, עם 5 עיבודים ברבע, אז היא יכולה, היא צריכה להגיד תודה. עבירה ראשונה. דייק, 24 שניות ושתי עשיריות, זה הזמן שיש להפועל ירושלים. מכבי תל אביב, יש עוד עבירה אחת לתת. טיוס מתייצב מול בראון, 8 שניות לזרוק, לוקח אותו, מסובב ומחטיא את הכדור. די ברטולומאו לכדור חוזר, 2 שניות, שנייה אחרונה זריקה שלו, חד רעתו של ג'ון די ברטולומאו. מסיים רבע
הראשון, 23-18. תשמע, אני ראיתי פה את דיאנדרי קן, אומר, תן לי את הכדור, תן לי את הכדור, ועושה כזה פרצוף, למה אתה לא מוסר? תסתכל פה צד שמאל, לא, אנחנו לא רואים. אבל אתה יודע מה התשובה הכי טובה? עשה. 23-18. ולזכות בחופשה זוגית בארץ, מתנת וואלה טורס. ראשון, אתה מוכן? קדימה, צא לדרך. תודה רבה. שני, מה אתה אומר? שלישי, לא ראשון. שני. ואחרון חביב, האם אתה זוכר שלנו? לא, אין לנו זוכר. לא כרגע, אבל כל הכבוד. תודה רבה לכם, להתרדל בפילות הבא. אחרי המשחק רוצים לראות אם הכדור עזב את היד בזמן. התשובה היא כן, עזב בזמן, אין שאלה. אבל אתה יודע מה התשובה הכי טובה? עשה. 23-18. ולזכות בחופשה זוגית בארץ, מתנת וואלה טורס. ראשון, אתה מוכן? קדימה, צא לדרך. תודה רבה. שני, מה אתה אומר? שלישי, לא ראשון. שני. ואחרון חביב, האם אתה זוכר שלנו? לא, אין לנו זוכר. לא כרגע, אבל כל הכבוד. תודה רבה לכם, להתרדל בפילות הבא. אחרי המשחק רוצים לראות אם הכדור עזב את היד בזמן. התשובה היא כן, עזב בזמן, אין שאלה. נועם ושלי, אוהבים אותך רועי. טוב, 26. 18 הודעות וכבר חוזרים. ירושלים, שלישי בשבע, שידור ישיר בחמש סטארס. טוב, ג'קובן בראון, אם פה לא היה צריך להתנהל מול החוק הרוסי, היה צריך לשחק הרבה יותר. הבעיה שבשביל שהוא ישחק, ירושלים צריכה ישראלי בתוך הצבע, וכרגע קטש לא כל כך מסתדר עם זה. צ'וברוויץ' הוא היחיד כרגע על המגרש. דיווח כפול, רותם, מתחילים איתה. קטש אומר לשחקנים שלו, אתם חייבים להישאר בראש במשחק, תישארו במשחק ותעשו את הפעולות הנכונות. מבחינתו הפעולות הנכונות זה לזהות יותר את המיסמצ'ים בהתקפה. מבחינת פרופולוס, צרות של השירים, הוא לא מרוצה עדיין עם מה שהוא ראה בהגנה ברבע הראשון, אומר זה חייב להשתפר, גם הגנת המעבר, קיבלנו יותר מדי סלים במעבר, ושוב חוזר על השימוש בעבירות. אומר, אני ספרתי לפחות 3 סלים ברבע הראשון שהיו נמנעים אם הייתם משתמשים בעבירות שיש לתת. ברבע השני, אני לא רוצה לראות את זה קורה. תודה. 10 מ-18 הנקודות של ירושלים מגיעות משחקני הספסל. בראון 5, פלדין 5, ומכבי תל אביב, שימו לב לזה, עם 9 מ-10 לשתי נקודות ברבע הראשון. דיברנו על ההגנה של ירושלים. כן, אז אתה רואה שוב 26 נקודות. מייקל רול נותנים לו את הזריקה מרחוק, והוא מחטיא אותו. כדור שלו בחוץ. כן, זה היה אימור ללכת מתחת החסימה איתו. תומאס, פלדין, בלאט. קצב טוב יש למשחק הזה, בלאט מרחוק, קולע. תאמיר בלאט. 3 נקודות. 5, זה היתרון של הצהובים על האדומים בינתיים. רול, הנעת כדור לקיין. מחליט להיכנס על צ'וברוביץ'. צ'וברוביץ' לא בעניינים בינתיים. לא בעניינים, לא בהגנה ולא בהתקפה. לא. בלאט. הפעם לא נכנס לו, צ'וברוביץ' לא מגיע לכדור חוזר, רול לוקח לו. דימור טולומאו. ואו בריינט. ממתינים להצטרפות של טיוס. עכשיו הוא מגיע, הוא מקבל. פלד
דין עבירה. חילופים בהפועל ירושלים, יוגב אוחיון על המגרש. גם ג'וש אורנס. תראה את החדירה הזו, אין עזרה, וזו הסיבה שצ'וברוביץ' יורד לנוח. אוחיון על המגרש, יהיה מעניין מאוד לראות אותו הערב. גם נגד האקסיט, עונה לא פשוטה שעוברת עליו, מנת דקות המשחק והמצב שלו. השריקה הייתה שריקה של בלתי ספורטיבית, השריקה. עכשיו התייעצות. התייעצות. הגנה טובה של תמיר בלט. הייתה שם דחיפה עם היד, כמובן למטה. אולי אם היה כאן ניסיון להגיע לכדור, עבירה בדינה להיות בלתי ספורטיבית. מחליטים ללכת על המוניטור. גם אם הוא הלך לגוף שלהם, אז הוא ניסיון להגיע לכדור. בוא נראה. זה בדיוק השאלה. זו הזווית. מה אתה אומר? לא בטוח בכלל. לא יודע. השופט עמד קרוב, והשריקה שלו הייתה... כן. בזווית טובה. השריקה שלו הייתה שריקה של בלתי ספורטיבית, של מנהיים. וזו העבירה אכן. בלתי ספורטיבית, אנחנו מבקשים מכם להמשיך ולזמז ולפחות את הזקן המצטיין במשחק. עשו זאת ב-055-4-9-255 ותצטו לך. שיש שם ישרגז, לא חם טיפ-טיפה. זה חם ים בבא. מילקה, שוקולד מענג מהרי האלפים. שופט, תפרוש! במנור המבטחים, כן? יש שם קרן פנסיה? תהיו בטוחים, במנור המבטחים. מדייק אוחיון, הפער עומד על 5. פלדין יכניס. מעביר אותו לבלט. מרימים את זה לאורנס, אבל פלק שם היה כדי למנוע את זה. דיברטולומיאו, אל אוחיון עובר אותו, וסף על הבית השתיים, וגם עברה. יופי, ג'ון! ישראל עכשיו, העברה מקומתו של אוחיון. אם הייתה עברה, היא הייתה לפני, שים לב איפה. פה, ולא כאן. כאן לא הייתה עברה. היית? כן. עכשיו תראה את המסירה הזו, בטלר היה פנוי לגמרי. לתות כזה כדור מעל ג'וני אובריין, וגם אולי הייתה פה עבירה. שיטת הכיזוזים כבר למדנו, נכון? עבירה בלתי ספורטיבית צד אחד, פה עבירה אולי שלא הייתה. אנחנו ב-33-25. אוחיון. מעביר את זה לבלט. עכשיו לפלדין לזריקה, לא טוב. עבירה של בלק. נשים לב, או יותר נכון אנחנו נשים לב והצופים כמה עבירות בלק עושה שלא קשורות להגנה. זה לא להזיז רגליים מישהו משתמש בידיים, זה לא עזרה, זה לא על מיקום אפילו, סתם דחיפות, פה יד, שם יד. הנה דוגמה. אמרנו על זה גם ביום 50, בסקוניה. בסוף הוא לא משחק בגלל זה. אוחיון יכניס. אורנס, פלט, מול זוסמן, פלדין, אוחיון, לוקח את דיברטולומיאו ושם עליו את השתיים, מחזיר לו על הקודם. בקטע שאין ברירה, הוא צריך שני ישראלים על המגרש, עם צ'וברוביץ' לא טוב וליאור אליהו עם עבירות, זו הסיבה היחידה שג'ייקוב בן בראון לא משחק, סליחה. דיברטולומיאו מחזיר לו אוחיון בצד השני. האיש יחליף אותו. פלדין. בטלר. עזרה פלדין. הוציא את זה עכשיו לבלט. מחתיד, יאנדרי קיין, כדור חוזר.
עובר קדימה די ברטולומאו, שולח את זה לג'וני אובריין. ארבעה מול חמישה. יאנדרי קיין מגיע בהסעה מאוחרת. אובריין חופר את הכל לצבר. הנה הנקודות שלו. ראה יפה את המיסמץ', ראה מולו את יוגב אוחיון, ודבר ראשון הוא מפנה לו את הגב. צריך גם להתגבר על הידיים של יוגב אוחיון. פסק זמן, 11 פרש, שתי מכבי תל אביב. למימוש בגדי ספורט מתנת קיה מוטורס. אתה מוכן, עומר? כן? יאללה, צא לדרך. יש לך 50 שקלים. 150 שקלים. 150 שקלים. בונה, איזה ילד מוכשר. יש לך כבר 150 שקלים. 200 שקלים! 10, 9, 8, 7, 6, 200 שקלים עובר קדימה, יש לך עוד כמה שניות. קליקה אחרונה, ו... 2, 1... 300 שקלים לעומר, האלוף, איזה תותח, כל הכבוד! מוזמנים להמשיך לפרוט את השחקן המצטיין במשחק, עושים זאת בטלפון הזה וגם זוכים. עכשיו, מבצע מטורף במחלקת הספורט במשביר לצרכן. כשמדובר בחיסכון לפנסיה שלך, הראל קרנות פנסיה. בוחמית 5, 4, 3, 2. הפניקס סמארט, ביטוח חכם, בלי לשלם סתם. קבל נתון הגבוהים בירושלים. אורנס, תומאס, אליהו וצ'וברוביץ' ללא נקודה עדיין. בטלר הוא הגבוה כביכול היחיד בירושלים שקלה 8 נקודות משתי שלשות ופדווי מחצי מרחק כל השאר נקודות של הגארדים. ירושלים בלי נקודות בצבע. אז הנה ג'קוב בן בראון נכנס. הולכים פנימה עכשיו לצ'וברוביץ' שגם את זה לא מצליח לשים. וויל ביקר. הולך לו בריינט. שניים איתו, בכל זאת עושה את הסיבוב ביניהם. צ'וברוביץ' עוטף את הכדור, לא לוקח את הריבאונד. בלק. ודי ברטולומאו. הולכים פנימה לטאריק בלק. שתי שניות, נגמר ה-24. נגמר ה-24. תשמע, הקהל, קודם כל זה פוזשן הגנתי טוב של ירושלים, הייתה גם שמירה כפולה למרות שמכבי זכתה בעוד כדור, אבל לפעמים עדיף לתת עוד מסירה מאשר לקחת זריקה משוגעת שיהיה ריבאונד ארוך ומתפרצת. תסתכל, נכון, 24 שניות, זה איבוד כדור קבוצתי, ההגנה מתארגנת, לא קרה שום דבר. קלמאו יחזור אצל ספרופולוס בירושלים, ג'קוב בן בראון עם ברטימור שעלה עכשיו מן הספסל יחד עם צ'וברוביץ'. גם תומאס עוד חילוף. די ברטולומאו ירד, ג'ייק כהן על המגרש. 5:40 על השעון, בראון להתקפה. זה נעדף על ידי תומאס, אבל רק עד ג'י כהן. לא זריקה טובה. אחוזים של מכבי תל אביב מהשדה, גם ברבע הזה עדיין גבוהים. בירושלים 33%. אחוז נמוך מאוד, אם לוקחים כאלה זריקות, זה מה שקורה. וכן עם זוסמן. חזרה ווילבקין. זוסמן. שש שניות להתקפה. לחץ עליו. ווילבקין. שתי שניות. שנייה. לוקח את הזריקה ווילבקין. וקולע. עם הבאזר כמעט. אני יודע מה אתה רוצה להגיד. איפה זה היה ביום חמישי? לא, אני רוצה להגיד שזה למרות פוזיישן הגנתי שוב טוב של ירושלים. היה לו סוף שעון, אבל הפעם עשה את ההחלטה הנכונה ולקח זריקה טובה. וואו. חמישי הוא לא זרק בכלל. כן. מול טאריק בלק. פעמיים. ג'י כהן. ג'קוב בן בראון פעמיים מנסה לזרוק ביד שמאל וזה לא הולך לו. אמיר בלאט עומד לחזור.
עודד קטש מנסה להפוך כל מה שיש לו, אבל המכה הזאת של שלוש עבירות לליאור אליהו כישראלי גבוה. כן, אבל אני הייתי נותן לו עוד הזדמנות, מכיוון שאוטוטו נגמר המשחק. פה תסתכל אחרי הגנה טובה, מרטי מור איתו, עם ידיים, עם הכל, אין מה לעשות מול זריקה כזה. צ'ומוביץ' ירד. לא ממש בעניינים הערב צ'ומוביץ'. ממשיכים לפרוט את השחקן המתקיים במשחק. תנסו ותזכו. עזריאלי, לימודי הנדסה באווירה ירושלמית. עזריאלי, המכללה האקדמית להנדסה ירושלים. יש לך דקה? תכין מינות סטייק בלדי. נתח אנטריקוט פרוס דק דק. הוא מוכן בדקה. בלדי. להתאגד זה ניצחון בטוח. סוויש. להתאגדות בהסתדרות, כוכבית 2383. דני אבדיה. דני אבדיה על המגרש. ומכבי תל אביב עכשיו. מכבי תל אביב, 13-15-2, מובילה 22-8 בנקודות בצבע. וואו, בטלר, מרחוק, מי נכנס לו? זה לא יומן, הוא קולע רק כשמעבירים אותו לעמדה מספר 4, פעם שלישית. 11 נקודות לדשון בטלר. אגב, בסקוניה, דיברנו עליה קודם, הפסידה הערב בטנריפה 63-70, למרות 18 נקודות ועשרה כדורים חוזרים של צ'נגליה. ברטימור מול זוסמן. הצליח להוציא עבירה מאבדיה. שלשה קליירו אחרי שהוא עוזר, כי הוא משחק עכשיו בתור גבוה, הוא עוזר, קשה לו לצאת מהר לבטר. אמיר בלעת עובר יפה, החליט לוותר על החדירה. וואו, מיסמץ' מתחת לסל. 5 שניות, 4 להתקפה, 3 שניות, 2 שניות, ברטימור קצר. ג'קו בן בראון מרים את זה מהרצפה כדי לקלוע. פסק זמן, סרופולוס, הפרש יורד ל-11. עוד נזכור את לחידת המשחק לפניכם. איזה קבוצה ראשונה מיוגב בחיים לצפון הליגה האחרון שלו על מכבי תל אביב. עשו למספר הטלפון הזה ותראו. שלח בעולמו והוא בן 9 בלבד. המבורגר יש גם בקפואים, במרכול. ארטבורגר, רק בהולי מוזס. ניקה שבע, גם לגברים. בספורט אפשר לנסות ענף חדש. בהשקעות חייבים ניסיון. מיטב דש, ניסיון שמוביל קדימה. בלו נאם, have fun. פארק העסקים החכם קיסריה, שטחים להשכרה בהתאמה אישית. ליגת ווינר סל, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. Something else in the second half against Baskonia, we saw something that we see in regular games. Maccabi doesn't go often to the free throw line. How do you improve that in the future, maybe even tonight? We need to be more aggressive on offense. We need to attack harder and you know, to force the plays inside, so we'll get more free throw attempts. צריך לחדור יותר, צריך לתקוף באופן אגרסיבי, להתמקן, למצוא בקרבות על המיקום, להתמקן יותר טוב, זה ישלח אותנו יותר לקו העונשין, אומר ספרופולוס. קפלה, אנחנו איתך. ריבאונד ההגנה לא מספיק טוב בעיניו של ספרופולוס, אומר אנחנו מקבלים סלים מהזדמנות שנייה של הפועל ירושלים וזה לא אמור לקרות. בהתקפה הזאת הוא רוצה שלשה של ווילבקין, את זאת. כמעט. אגב, דיברנו על בטלר והשלשות שלו, זה מה שמחזיק את ירושלים בינתיים. בארבעת המשחקים האחרונים בכל המסגרות בטלר עומד על 2-18 מחוץ לקשת, אבל הכל מתהפך הערב בהפועל ירושלים. מה שהלך לא הולך הוא להפך. הנה ג'קו בן בראון, תומאס, אימור, הכל הולך כל כך קשה. 5 שניות לסוף שעון, 2 שניות, חייב להרים את הזריקה. בטלר חייב לזרוק. הגנה טובה של מכבי.
מפתיע. לוקח את השלשה על ברטימור ומחתי. ריבאונד טימור. בלאט. מדויק לשלוש. שופט מזהיר אותו. בלאט עשה תנועה כאילו חטף מכה שם בזמן הזריקה. שופט אומר לו פעם באת תקבל טכניקה. הלו, ריצת 8-0 ירושלים. 43-35. הולכים לטאריק בלק. שמחתיא. אה, לא צריך לצהל. כדור טוב היה פה. פלדין עוד מעט חוזר אצל קאטה. שעברה זוסמן על ג'קובן בראון. לב, כדור נהדר פנימה, ליד הרחוקה מהמגן, זה צריך להיות צל. ויכול להיות שהייתה עבירה. ג'קובן בראון על הצפסל בירושלים, פלדין בפנים. זוכר מה דיברנו ברבע הראשון, על זה שירושלים סוחבת על הגב כל המשחק את ההפרש, סליחה, מה שדיברנו בתחילת המשחק, שירושלים סוחבת על הגב את ההפרש מהרבע הראשון. אז 8-0 היה בסוף הרבע הראשון. חסימה. עבירה עבדיה. בוא נראה אם הייתה. איזה גג. גג. אולי בזווית הזאת. בוא נראה. שום פאול. שום דבר. שום פאול. הקהל כמובן בתקרת האולם, יש שם מסך ענק והקהל מבקש מהשופטים, לכו למוניטורים, לכו תראו את זה. ברטימור על הקו, דויה. ירושלים לאט לאט חוזרת העניינים, שתי הדקות האחרונות של המחצית הראשונה. 43-37, וויל ביקין עכשיו מול בלאט, משאיר את זה לקלויארו, עבדיה, זוסמן, איזה כדור טוב של זוסמן לטאריק בלאט. ראית מה זה חדירה, הוצאה וחדירה ומסירה, דני עבדיה התחיל, רגע נפצע, נפצע ברטימור, מדמם, יורד. אוחיון על המגרש. דקה 42. וויל ביקין וזוסמן על הספסל עכשיו. ברטולומיאו על המגרש. בינתיים על הספסל טיפול. וברטימור. דקה 1:40 שניות. עד להפסקה. פלדין. על עבדיה. כדור רע שלו, חיפש שם את בטלר. ברטולומיאו, בלק, קלויארו, לדי אנדרי קיין, 10 להתקפה, מול אוחיון, ברטולומיאו, 4 לזרוף, על בלאט לוקח את הזריקה וקובר את השלשה על הפרצוף. איזה שלשות הוא נותן. 3 מ-3 מחוץ לקשת לג'ון די הערב. בלאט לוקח את זה. שם את השתיים שלו. 48-39. בירושלים יש עוד עבירה אחת לתת. ברטולומיאו. גם זה הולך. הוא לא החליט עד הרגע האחרון. כן. הוא מוסר או זורק. גם כשהוא לא מחליט זה נכנס לו. מחליט לו מסירה לסלו. 50-39. פלדין לוקח את זה על בלק. פלדין לא מוצא את עצמו. יש עבירה לתת בירושלים.
דיבר טולומאו. 13 שניות האחרונות. דיבר טולומאו. 6 שניות אחרונות, עבירה. פלדין עושה אותה. מבחינת ירושלים, עבירה חכמה, ואם מכבי תל אביב הייתה מודעת לעובדה הזו, הייתה צריכה להתחיל את המהלך הזה מוקדם יותר. חילופים, ומכבי תל אביב. ווילביקין על המגרש, קלויארו ירד. האופנה האחרונה בעולם הכובעים. הגיע החורף. דיברת על אומר, 4 שניות, על יוגב אוחיון, 3 שניות, 2 שניות, לוקח עליו שלשה ומחטיא, לקודף את זה, אין כאן נקודות, סיומה. אבדלי סימן אין נקודות, אבדלי סימן אין נקודות, גוריון אומר, אני רוצה לראות. עם קיין, זוסמן, כהן וטריק בלק, חמישייה גבוהה במכבי תל אביב. הנה דיאנדרה קיין. אבל זה צריך ללכת פנימה בזמן לטריק בלק. הנה בלק, אבל מקבל קצת בחוץ, שניים יוצאים אליו, קיין עם שתי שניות לזרוק, מדויה. עושה רושם שככל שיש פחות זמן על שעון ה-24, האחוזים שלו זה שלוש עולים. 53-39. יקובן ברון, בואו נראה אם יש איזשהו שינוי במשחק של הפועל ירושלים. הנה אחד מהם, צ'ומוביץ', עושה פעולה טובה, נקודות ראשונות שלו היה. גם מסירה יפה וגם סיום יפה. ווילביקין. דיבוד כדור. הפיק אנד רול הקודם, המסירה והסיומת. בטלר עם כהן מעביר את זה לצ'ובוביץ', עוד ננסה שוב, ואקולע גם את זה, צ'ובוביץ'. על האש! לגמרי. ארבע נקודות רצופות של צ'ובוביץ'. זוסמן. עם ווילביקין לשלשה, שנכנסת. מכבי תל אביב באחוזים פסיכיים הערב. שלוש. 63% מהשדה למכבי תל אביב, לעומת 46. מחטיא את הכדור הזה, זוסמן. וכהן עכשיו, עם בטלר איתו, בראון שם משקיף כדי לבוא לעזור. זוסמן, יש 10 להתקפה. בלק מוציא את זה לווילביקין. אחוזים פסיכיים במכבי תל אביב הערב מכל הטווחים. כן, והסוד זה שהכדור הולך פנימה ואז כולם מתרכזים בבלק, והוא מוציא את הכדור. הכל הולך... טוב, בצד הצהוב, בצד השני, בלאט עם ההפתעה. כדור זה יישאר של ירושלים. שים לב, הכל מתחיל מחסימה טובה. חסימה טובה של טריק בלק. הנה, הכדור הולך אליו, שניים אליו, גם תמיר בלאט וגם בטלר. זה מאוחר מדי עד שחוזרים לווילביקין. מאורי סביר מזכיר לנו שבשישה משבעת הקלאסיקו האחרונים, הקבוצה שירדה למחצית ביתרון, הפסידה. בינתיים, מכבי תל אביב עם פתיחה... טובה מאוד, בחצית הזו, אבל צ'ובוביץ' מתחיל לנצנץ ולעשות עבודה יפה. ווילביקין. כן, לוקח את זה מרחוק. ארבול, זה מה שיצא לו. כמובן הפוך ממה שאמרתי על שעון ה-24. אז הנה צ'וברוביץ', הסל הראשון שלו מתחת לסל, נתן לו ביטחון. שתי זריקות שלו מקו העונשין. המיולט עם צ'וברוביץ'. פלדי. נימה שוב לצ'וברוביץ'. ננסה לעשות את זה, וגם זה נכנס. שמונה נקודות. לא צ'ומוביץ'.
היחידי שקולע בהפועל ירושלים מאז שהתחילה המחצית הזו. 8 נקודות, שקטות, טובות. כל הכבוד. ג'וברוביץ'. הרבה אופי אחרי מחצית ראשונה, רעה מאוד. הנה המתפרצת של ירושלים, 4 אדומים מול 2 צהובים. ג'קובן בראון הולך עם זה פנימה, והנה ה-2 שלו. ירושלים מקטינה ל-10. אריק בלק. זוסמן. לבלק, איזה טעות בהגנה של ירושלים. זה פשוט חוסר תקשורת. אם צ'וברוביץ' צריך לצאת, מישהו צריך לחפות עליו. ואם לא מחפים עליו, אולי הוא לא צריך לצאת כל כך. צ'וברוביץ'. וואו. פלט. ובראון. רצה לחדור, איבד את זה ככה, וויל ביגין יעניש. סקובי, וויל ביגין, וזוסמן. אמיר בלאט נעשה את זה על השמירה וקולע שלושה גדולה. אמיר בלאט ...63-52 לא להתבלבל, זה הפרש נזיל. זוסמן מרחוק, מחטיא כדור חוזר, בטלר. עוד פעם חוסר תאום, רק במקרה זה נגמר בהחטאה, מכיוון שהייתה זריקה חופשית לגמרי. עוד מעט תומאס וברטי מור יכנסו אצל קטש, דיברת לו מאוד אצל ספירופולוס. גם ג'וני אובריין ניכנס. חילופים כפולים בשתי הקבוצות עוד רגע, וצ'וברוביץ' עם בלק, מסובב אותו, וקולע, הלק צ'וברוביץ'. הוא לא ידע שהוא כזה. מי ידע? כל הכבוד, אלכס צ'וברוביץ'. תראו את המספרים, העונה 4 נקודות, הערב, כולן ברבע הזה, 10 נקודות. ל-5 דקות וחצי. זה מן הכלל, וויל ביגין לצד השני, עם עוד שלשה אחת. 3 שלשות ברבע הזה, וויל ביגין. 4-6 הערב לוויל ביגין מחוץ לקשת, 18 נקודות. אמיר בלאט. וטאריק בלק, יאללה. את זה שם, יאללה. קולע. כמה אופי יש לו, כמה אופי. יצר את החילוף, ראה את בלק מולו, חדר לצבע ועצר. זה 10 הפרש גור, אבל התחושה שירושלים נכנסת לעניינים לאט לאט. נכנסת לעניינים. וויל ביקין, מכבי עדיין עם אחוזי שלשות פנטסטיים עד עכשיו, אבל הנה ירושלים, זה מה שאנחנו אומרים, ירושלים מרגישה שזה אפשרי למרות הפיגור הזה. בראון עד הטבעת, יקו נקודות, גם עבירה, וזה רק 8 הפרש. תראה, ועוד זריקה. אז שהולך הכל הולך, וטריק בלק מקבל את הכדור פנימה, וחוטפים לו את הכדור קצת עם הרגל, וכבר אמרנו, רוב ההטיות האלה של בראון, מסיים כבר לאב שני ברבע הזה ביד שמאל, יפה. נראה לכם שוב את חידת המשחק, באיזה קבוצה רשם מוחיון את ניצחון הליגה האחרון שלו. תמסו ותזכו. ליווייס, חנות הדגל, שרונה ופקטורי 54. ליווייס. תמיד מנצחים כשקונים רכב בשיטת הקנייה הבטוחה של אלדן. קיה סטוניק החדש, מ-107,900 שקלים. ווינר, המציע מגוון הימורים בכדורסל הישראלי. We love keeping you warm. Colombia. טוב, טוב,
אברמיץ' מקבל קרדיט כמובן בגלל העבירות של ליאור אליהו, זה הסל האחרון, זה כבר הסל של טוב, אני זורק, הכל הולך לי היום, או כמו שאמרו פעם שחקנים, ראיתי את הטבעת בגודל של הכנרת, אבל מהלכים טובים שלו ומסירות יפות של שחקנים שאיתו. קפלן, ספר לנו. סרופולוס חוזר לאותן שאגות ששמענו אותו במשחק נגד נס ציונה, אומר לא יכול להיות שאני אומר תרגיל ואתם עושים תרגיל אחר, אתם לא מקשיבים למה שאני אומר, ואז חוזר על אותו משפט ארבע פעמים. הם קלו 19 נקודות ועשינו אפס עבירות, 19 נקודות כנגד אפס עבירות. שבע הפרש, 66-59, קיין חופשי מרחוק, קצר, טיוס ריבאונד עכשיו. קיין רוצה לשלוף את הכדור, גם אובריינט, הולכים לאובריינט, שבע לזרוק. תומאס נצמד אליו, זהו דיבר תולומיאו, שלוש, שתי שניות לזרוק, אל פלדין, נתקל שם בצ'וברוביץ', הוא מסתיים לו שונה 24, עבודה הגנתית נהדרת של צ'וברוביץ'. כן, הוא פשוט היה שם, ודיבר תולומיאו עשה טעות, מכיוון היה שם, הרים יד, נתן את הגוף. ודיבר תולומיאו עושה את אותה טעות של ג'וני אובריין מהמחצית הראשונה, הוא פשוט הלך איפה שכל השחקנים נמצאים. פלדין לברטימור, בראון על דיבר תולומיאו, נכנס לו לתוך הגוף, אבל המסירה רעה ישר לידיים של דיאנדרי קיין. חיפשו שם את טיוס, איבוד כדור, לא, שער של מכבי תל אביב. העזרה הגיעה מקו הבסיס, בראון ידע את זה, הבעיה שהשחקן שעליו שמר טיוס שהגיע לעזור לא חיכה שם מתחת לטבעת. וויל ביקין דיבר תולומיאו, עוד עיבוד כדור, וואו, ביקי ספורטיבי זאת צריכה להיות, וואו, הוא הולך, הייתי לבדוק, נתן לו בצוואר. זו זווית פחות טובה, זווית שעמדת השידור שלנו נמצאת. הגנה טובה של אוחיון, בוא נראה. הנה, זו הזווית הנכונה. הופ, אתה רואה? לא בטוח. היית בטוח. גילה, הלו. לא מאמין לך. תראה, שנה שעברה, בתחילת השנה, אחרי שחיכו, שינו את החוק, כל עבירה כזו דאגו לשרוק אותה בלתי ספורטיבית. במקרה הזה, תראה, אפילו פה לירושלים לא מתווכחת. לא, ככלל לא מתווכחים ברגע ששופטים הולכים למוניטורים. אתה לא רואה אחרי החלטה של שופט שמתבונן במוניטור ויכוחים. אבל טוב, אנחנו ראינו משהו אחד, השופטים בסוף הם אלה שמחלוטים. אוחיון, עבירה עליו. תשמע, יוגב אוחיון לא שיחק הרבה זמן, גם לפני המשחק דיברנו איתו, שאלנו אם הוא 100%, הוא אמר לא. והוא עושה עבודה לא רעה בכלל, גם במחצית הראשונה 4 נקודות, גם פה חטיפה, והנה עכשיו הוא הולך לסל, לשתי זריקות עונשין, וכמה זמן לא ראינו גם את יוגב אוחיון וגם את ברטימור ביחד על הפרקט. ממשיכים לסמס ולפרוט השחקן המצטיין במשחק, וזוכים בפרסים. רוצים ליהנות מפיקדון עם ריבית מעולה שמטפסת ועולה? פיקדון אננס כוכבית 8860. Freedom is basic. Hoodies. שתי דקות בכיס קם, אמא מאהבת, זה המון זמן. שתי דקות לבחור ביטוח רכב, זה כלום זמן. וובי. מכבי תל אביב עכשיו עם וויל ביקין. מרגישה את הנשיפות של הפועל ירושלים מאחור. ועוד עיבוד כדור. האם ירושלים יכולה לחולל כאן קאמבק מטורף, שישה עיבודי כדור ברבע הזה למכבי תל אביב? קהל של ירושלים שהגיע, פרופולוס לא מגיב כל כך מהספסל לגור. נכון. תומאס לוקח את זה ביד אחת ומחטיא, טיוס עודף את הכדור ושולח את זה לוויל ביקין. ברטימור החליק שם, הוא חסר בהגנה. דיבר תולומיאו עכשיו ינצל את זה. עבירה.
אז קודם כל, ירושלים ניצלת, מכיוון שברטימור, עכשיו כמו שאמרת, החליק כמעט בפשפגת, ופה הכוונה של אורנס באמת הייתה לעשות עבירה, והייתה עבירה. כן, יכניס כדור, דקה 33 על השעון. בירושלים כבר פוזשן שני או אפילו שלישי, מראה אזורית, וישר תקפוץ לאישית. ווילביקין, דיברטולומיאו. אובריינט, אלפלדין לוקח עליו. בקולה, ג'וני, אובריינט. איזה סל. תשים לב, הוא היה מול פלדין, וכששחקן נמוך שומר על שחקן גבוה מחוץ לצבע, זה לאו דווקא יתרון, אבל הוא התעקש וכך. שני שחקנים תשים אליהם לב, קודם כל תומאס בלי נקודה עד היום בליגה, לא ירד מדו ספרתי 82% מהשדה, ופלדין עם 5 נקודות בלבד מהרבע הראשון, וזה שני אסים של ירושלים שהערב לא בעניינים, ירושלים תהיה חייבת אותם. יש עוד זמן אבל. עוד 10 דקות, כן. נכון. וקצת. ווילביקין לקיין. 6 שניות לזרוק. ווילביקין עם השלשה הזו שלא מגיעה לשום מקום. זהו פלדין עכשיו. ברטימור רוצה את הכדור. פלדין מרים את זה לתומאס. נקודות הבכורה. נכון. ופלדין ראית, למרות שהוא עם 5 נקודות מהרבע הראשון, לא מתעקש. ראה שם את תומאס. כדור נהדר. ירושלים משחקת עם ביטחון. ירושלים, אם היא מגיעה עד הלום. יש לה עבירה אחת, שים לב, 15 שניות. עבירה קבוצתית אחת, כן. ירושלים מגיעה עד הלום, כשכל האסים שלה עדיין בלי נקודות, מצבה מצויה. אז הנה פלדין מרים את הראש פעם ראשונה, הוא כבר ראה את תומאס שם, יופי של כדור. 10 שניות. יש לירושלים כמובן עוד עבירה לתת, הנה פלדין עושה. תראה מה זה ניסיון, גם פלדין וגם יוגב אוכל. שלישית של פלדין. יורד על הספסל, בטלר במקומו, ומכבי תל אביב, רול במקום קיין. ווילביקין לוקח את זה, 5 שניות אחרונות. יש לו נקודות וגם עבירה. קודם כל, איך קרה שדווקא תשעון תומאס נשאר עם ווילביקין? והוא רצה לעשות את העבירה, הוא עשה את העבירה, וזה עבירה בזריקה. חלויארו במקום אובריינט. תומאס ואוחיון יורדים. אגב, ליאור אליהו עם 3 העבירות שלו מהרבע הראשון, לא חזר מאז. ווילביקין מחטיא, פלדין כדור חוזר. גם למכבי הייתה עבירה לתת. אכן, זו הרביעית הקבוצתי. נכון, וזו עבירה ראשונה של ווילביקין. 2:04. ג'קובן בראון ייכנס לכדור האחרון במקומו של אורנס. סברובולוס מגיב. זה טיוס ירד, זוסמן על המגרש. שתי שניות 4:00, בראון מכניס לכדור שלו, בטלר מחטיא. סיומו של הרבע השלישי, תל אביב 70, ירושלים 63, קאמבק של ירושלים, משחק פתוח לחלוטין. שחר, אתה מוכן? כן? אז צא לדרך. שחר בצהוב ושחר בלבן, ככה יצא. היי, קרוב קרוב. בוא נראה לשני שחקני עתיד. יזכה לפרס שווה המתנת ליגת ווינרסל. הם לא הוותרו. ליגת ווינרסל, זה חסימה. יש פה מקצוענים אמיתיים. קרוב, קרוב, חברים, הזמן קצר. ליגת ווינרסל.
איזה קבוצה רשם יוגב אוכל עם את ניצחון הליגה האחרון שלו למכבי תל אביב? ממשיכים לסמס ולזכות. כוכבית 5, 4, 3, 2. הפניקס סמארט, ביטוח חכם, בלי לשלם סתם. גם שברולט אקווינוקס 2019 מחכה לכם במחירה המוקדמת. ועכשיו ללא מקדמה. אוכל, בירה, אוכל, בירה, אוכל, בירה. 55, אוכל ובירה. Land Rover Discovery Sport בהצעה עד סוף השנה. Land Rover Discovery Sport. טריפל טיווי של בזק בינלאומי. זה קבל בין קבל. So far, each time you guys stop your opponents below 80 points, you guys won. So what are the keys to do the same thing also here against Maccabi? We got to try. You know, they're a good EuroLeague team. They have a lot of scorers on the team, so we have to bring them below 80 points like we do. We have to figure out a way how to stop their offense. Like I said, they have a lot of offensive guys, so it's going to be a big test for our defense. מבחן גדול להגנה שלנו, אומר פלדי נחיה תחילת המשחק והניסיון לעצור את מכבי תל אביב מתחת ל-80 נקודות, קבוצה גדולה, קבוצת יורוליג מצוין, זה האתגר שלנו לערב הזה. בינתיים מכבי עם 70 נקודות, סביר להניח שתעבור בקלות את 80 הנקודות. כן, אבל ירושלים צריכה סוף סוף להוריד את... וחדירה יפה ומסירה יפה של בר תימור. דיווח כפול, קפלן מתחיל עם מתחק. קרופולוס אומר לשחקנים, הקשיחות ההגנתית חייבת להשתפר או להופיע בכלל ברבע הרביעי, כי היא לא הייתה בשלישי. בכלל, נחזור ליסודות שלנו. הגנה טובה, עצירה, אם לא ריבאונד, בכל מקרה, לרוץ במעבר. גם בצד של עודד קטש מדברים על קשיחות הגנתית, הוא רוצה להמשיך עם האזורית, אותה אנחנו רואים עכשיו, מחדד כמה דגשים לגבי הגבוהים. התקפית, הוא רוצה לשחק שני פיק אנד רול על ג'וש אורנס, כמו שראינו בהתקפה הקודמת. 33 נקודות לספסל של ירושלים, 30 לשחקני חמישייה. מה, בכל שלושת הקלאסיקויים האחרונים ביד אליהו היו קאמבקים ברבע האחרון. הוא משאיר לנו... זוכר את הנתון של אורי סביר שאמר כל קבוצה שהובילה בקלאסיקו במחצית הפסידה. האם הסטטיסטיקה תימשך או שהערב מכבי תל אביב תלך לניצחון? בינתיים יש לה יתרון 5. הכדור שלה זה אור די ברטולומיאו יחד עם טיוס, איבוד כדור. מכבי תל אביב במחצית הראשונה הייתה עם 6 איבודים בלבד, ועכשיו היא כבר עם 14 איבודים. פשוט נותנת עוד הזדמנויות ועוד הזדמנויות לירושלים. ריין וטיוס ירדו, בלק על המגרש. את הנתון, ומסוף המחצית הראשונה ירושלים עם 2 עיבודים נוספים בלבד. בר תימור, הדור בורח לו. ירושלים רוצה לחשוב כאן על להפוך את המשחק הזה, חייבת להיות הרבה יותר מרוכזת בהתקפה. מצליחה לעשות קצת עצירות הגנתיות לאחרונה, אבל עם עיבודים שטותיים, היא עדיין תקועה. בואו נראה עכשיו את בלאט, רול עבירה. מייקל רול, סך הכל 6 דקות ו-40 שניות על המגרש במשחק הזה. עוד עדות לירידה במעמד שלו מה שפרופולוס הגיע. כן, אבל פה אל תשכח, אתה זוכר את היורוליג, ופה מדובר ליגה מקומית עם החוק הרוסי, צריכים להיות שני ישראלים כל הזמן על המגרש. עדיין 6 דקות, גור, קלאסיקו. אני לא אומר שהוא שווה פחות, שווה יותר. ארתי מור, הולך לבלט. אטלר מרים את זה, בידיים של זוסמן, לאדי ברטולומיאו. תומאס יוצא שם לעזור. נראה עד שמגיע פיק אנד רול או משהו. זוסמן. עבירה בדרך. הקווים עדיין פתוחים, להמשך הפתיחה של השחקן המזרח למשחק, עשו זאת. לרכב שלך מגיע כרטיס אדום? עד 200 אלף שקלים לקניית רכב. מימון ישיר. אין לכם תביעות בשלוש השנים האחרונות? הצטרפו ל-AIG ותקבלו 1,000 שקל הנחה בביטוח המקיף לרכב. מנדלבוים. עכשיו גם בנתיבות. שיהיה לכם לילה טוב ממנדלבוים. מנדלבוים.
כדור לזוסמן. שש למכבי תל אביב. שתי דקות כבר מאחורינו ברבע האחרון. פטלר עם קלו יארו, הולכים לג'קובן בראון, לוקח את זוסמן איתו ומחטיא את הכדור, רול לכדור חוזר, והוא רול חוזר לעצמו את הזריקה וכל לעתו. לא סתם ביקשת אותו. כרגע בליז, בלי סקוטי ווילבקין, הוא ודי ברטולומיאו מובילים את הכדור. אמיר בלאט. פלדין. רול איתו. כמה ירושלים צריכה את הנקודות של פלדין. צ'וברוביץ' את הכדור הזה, אבל ירושלים, אמרנו את זה, בלי הנקודות מתומאס, בלי הנקודות מפלדין, לא תוכל לנצח כאן הערב. מכבי תל אביב ל-10 הפרש. שים לב איך הוא מרגיש העבירה הבאה, מכיוון שבאטר צמוד, הנה הוא נותן לו את הכתף ואז זורק. סיבוב שני, בגדול. מכבי חיפה מול מכבי תל אביב, המשחק המרכזי של ליגת העל, שני ותשע, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. עוד הזדמנות לבחור שחקן מסיים בטלפון הזה. להיות זה להרגיש. LG OLED TV. בספורט אפשר לנסות ענף חדש. בהשקעות חייבים ניסיון. מיטב דש, ניסיון שמוביל קדימה. We love keeping you warm. קולומביה. מבט על הדף הסטטיסטי מלמד בדקות של טאריק בלק פלוס 16 למכבי. בדקות של אלכס טיוס מינוס 6. פלוס 16 בלק, מינוס 6 טיוס. די ברטולומיאו על הקו. מנגבים שם, מסדרים קצת. עכשיו אפשר לתת לו לזרוק. די, 76-65. ג'קובן בראו. ירושלים כבר הצליחה לקזז ולחזור. האם יש לה את הכוחות? זמן יש לה, 6:45 לסיום. פלדין לוקח את הזריקה הזו, ופלדין קולע ברגע הנכון. לא קלה מאז החמש נקודות ברבע הראשון. נשים לב, אם יהיה לנו את זה בהילוך חוזר, את החסימה הטובה שנתן שם צ'וברוביץ'. הלו יארו. רול. הלו יארו בפינה. מי נדייק, לא יוצאים, לא שומרים אותו. יש פיק אנד רול, והשחקן שלו חייב לעזור פנימה, הוא גם הוא בעמדה מספר 4 הגבוה ששומר עליו, הלך פנימה לעזור את הפינה, הוא כבר אוהב ואנחנו יודעים את זה. הופה! דיברת על אומר, עכשיו מריץ נהיר את ההתקפה לקלו יארו מהפינה שלא קולע, הכדור הזה נעטף פעם אחת. ירושלים קדימה עם פלדין. מכבי
מכבי תל אביב עם 21 מ-25 ל-2, גור 84% שווה לשיא המועדון. לא נעים לי להגיד לך, אבל מכבי תל אביב משחקת הרבה יותר טוב בלי סקוטי ווילבקין. תראה את הכדור זז מצד לצד. דיבר טולומיאו, חופשי לזריקה, לא נכנס. בן ראו לצ'וברוביץ', השתעה מדי, עבירה עליו. 12 ג'ונדי, עבירה שלישית. בוא נראה שוב את הגג המדהים הזה של בלק, תראו את זה. התגבר על מייקל רול, אבל הופה. רולים שלוש. ליאור אליהו עומד להיכנס לחמש הדקות האחרונות. יותר מדי זמן על הספסל, ירד בשלוש העבירות שלו, המוקדמות מאוד. צ'וברוביץ' יורד. עבודה טובה מאוד של צ'וברוביץ' במחצית השנייה עד עכשיו. בוא נראה איך ליאור אליהו עולה לפרקט אחרי שכמו שאמרת נמנם הרבה זמן על הספסל. דיבר טולומיאו. אלו יארו מוציא את זה לדיבר טולומיאו מהפינה ומחתיב. ריבאונד באטלר, ג'קובן בראון. לט לוקח את השלשה, מחטיא את הכדור, רול לכדור החוזר. 4.5 דקות אחרונות של משחק. רול עם לט. אוסמן, פלק שמה בצבע. שם מיסמץ', אבל רול מחליט לעשות את זה לבד, הוא יודע למה. גם בהתקפות שמכבי תל אביב החטיאה, קלויארו החטיא וג'ון דיבר טולומיאו החטיא, ההתקפות היו, זרמו הרבה יותר טוב. ג'קובן בראון. שם לתוך הגוף של טאריק בלק, תעבירה. 28 left, עבירה שנייה. אנחנו יודעים בפסק זמן, הבורא בקלע ונשמע. פסק זמן, קטש. Come on, baby, let's go busy. Come on, man. Here we go, Aaron Gordon. Let's go, let's get physical. Corner attacks and throws it down. Wide open angles. Fighting. נקודות שלו ברבע הראשון, פה מייקל רול מנסה לעשות עבירה בשביל לעצור את המתפרצת ולא שורקים לו, אבל הזריקות זה אחרי החסימה, הוא כבר מפחד מטריק בלק וגם את זה הוא מחליט לא כל כך בעניינים עם, כן. עם 8 נקודות. 8 נקודות אחוזים פלדין 8 נקודות, פחות מ-40%. תראה את המספרים, ליאור אליהו בסדר, לא סקר ב-0 נקודות, אבל טיישון תומאס עם 2 נקודות בלבד, ג'וש אוינס 2 נקודות בלבד, פלדין 8 לא מורגש. בעצם ירושלים חיה על תמיר בלט עם ה-15, בטלר עם 11 וצ'וברוביץ' עם 11, ג'קובן בראון עם 12. עדכון ירושלים רותם. תמיר בלט נשאר כרגע על הספסל, סובל מאיזושהי מתיחה בשריר התאומים, קיבל את האיסור, אולי יוכל לחזור בדקה הקרובה. התקפית, עודד קטש רוצה לראות איזשהו שילוב בין ליאור אליהו לדשון בטלר. הנה ליאור אליהו, הנה אגויאבה. נקודות ראשונות הערב. 10 זה הפער, 3.5 דקות אחרונות. ווילבקין על המגרש כדי לנהל את העסק בצהוב. דיברת לו מאור.
אומר, דיברטולומיאו עבירה ליאור אליהו רביעית שלו. ברגע שאתה שומר אזורית, אז הרבה יותר קשה לך לסגור לריבאונד, וזה בדיוק מה שקרה עכשיו לירושלים. שוב הכדור הלך פנימה לבלק וקלויארו, אחרי שכבר אמרנו שהוא אוהב את הפינות, אז כמובן שהוא החתים מאז שתי זריקות פנויות מהפינה. אף אחד לא שם גוף על דיברטולומיאו. כדור דרך לקלויארו, עבירה הלאה. חמישית. חמישית ליאור אליהו. משחק לא טוב שלו, שתי נקודות בלבד, מעט מאוד דקות על הפרקט. לא הבנתי מה רוצה הקהל מליאור אליהו. כן, הקהל הרבה קריאות לליאור אליהו. הזדמנות אחרונה לבחור את הקהל המתן במשחק. 0554-9255. תשבו ותזכו. בנק הפועלים, המקדם עסקים בכל נקודה על המפה. בעלי עסקים פועלים איתכם בכל החלטה. בלונה, הפן. ליווייס, חנות הדגל, נמל תל אביב ובפקטורי 54. ליווייס. אגב, ליאור אליהו יצא עם 4 דקות ורבע על המגרש. השיא שייך לגילי מוסינזון, שיצא פעם ב5 עבירות תוך 3 דקות ורבע. מזכיר לנו אורי סביר. בלדין. אליהו שם היה, אבל שמעת את זה. דור ברטימור עם הזריקה שנכנסת לו. ברטימור, 9-2, 2:54. שתי הקבוצות מעבר לתחום העבורות הקבוצתיות. האם ירושלים יכולה לחזור מזה? דיברטולומיאו. תומה שם קרה יפה את המסירה, מצליח לחטוף את זה. בוא נראה מה ירושלים עושה עכשיו בהתקפה הזו. התקפה שיכולה ללמד אותנו לאן הולך המשחק הזה. הנה פלדין, לוקח את בלק עד הטבעת, ובלק מוריד אותו סימון לעבירה. פטרופולוס עם הידיים הפרוסות לשמיים אומר לא, לא, לא. בוא נראה אם הייתה כאן עבירה. יש 3 עבירות. פלדין 83-76, 10 לפלדין. ווילבקין הלויארו עכשיו עם דיברטולומיאו, לוקח את השלשה ומחטיא. ריבאונד של טאריק בלק שם מתחת לסל ולא שם את הנקודות הללו. ירושלים עכשיו קדימה להתקפה. זהו פלדין, שני אדומים מול 3 צהובים. בראון מרחוק, בחוץ. תומאס עודף את הכדור הזה, זה בעדן של ווילבקין. זו הייתה יכולה להיות זריקה באמת של משחק שפותחת את זה מחדש, אבל הכדור הזה הולך החוצה. ווילבקין ופלדין לא התעקש לזרוק מסר הצידה. זוסמן, מכניסים את זה פנימה עכשיו, נקודות וגם עבירה. קודם כל מסירה יפהפייה, ולא יכול להיות סל אם הוא משך אותו. מסירה עוד פעם זוסמן פנימה, העבירה הייתה הרבה לפני, אבל אתה יודע, טועים לשני הצדדים. הנה פה העבירה ופה הזריקה. ממש לא פאול בסל. בלק על הקו. יוסי דרים. פסק זמן עוד את קטש. פסק זמן ירושלים. כולם על הרגליים, כן. אנחנו קפיצה מהירה אליך יונתן כהן, באולפן שער השבת, ערב טוב.
שלום לכם, אנשי כדורסל יקרים, כאן במחלקת הכדורגל משלימים את ההכנות לקראת עוד מהדורה של שער השבת, והערב תוכנית דרמטית במיוחד עם לא מעט סיפורים ובעיקר משחקים שכמעט כולם מוכרעים בדקות האחרונות. דרמות בין הפועל תל אביב לחדרה, בין נתניה להפועל חיפה, גם בין סכנין לרעננה, וכמובן מה עובר על הפועל באר שבע. כל התשובות, כל השערים, כל הניתוחים, כל החדשות, מיד כאן בשער השבת. נתראה. עבדת על הדף הסטטיסטי נכון לעכשיו. את האחוזים. שים לב לנקודות בצבע, זה מה שחשוב. והאחוזים כמובן, אחוזי הקליעה. ירושלים 28-61. רותם ישראל, אנחנו אצלך. עודד קטה סרטט תרגיל לניסיון קליעה של בר תימור, במידה ואין לו את המבט הפתוח, שיחפש את פלדין, זו הבקשה של קטה. תודה. בר תימור להתקפה, דקה 41. 10 הפרש לצהובים, שמובילים כאן כל הערב. בטלר, השעון עכשיו נגד ירושלים, צריכה התקפות מהירות. זאת יוצא החוצה, יישאר שלה עם 8 לישון ההתקפה. ליאור אליהו ויוגב אוחיון. לא על המגרש בדקות האלו. והוא בלט שמקבל את זה. לבר תימור, שתי שניות לזרוק. שנייה פלדין. עוטף שם גג, הוא מסתיים לו שעון ה-24. ירושלים לא תצליח לחזור, ומכבי תל אביב בדרך הנכונה להשיג כאן את הניצחון בקלאסיקו. כן, אחרי אולי ספק עבירה של על בר תימור, אבל אחר כך ירושלים לא מצליחה עם הגנה טובה של זוסמן. מה בירושלים, תומאס ואורנס הגבוהים הפותחים של ירושלים עם 4 נקודות, 3 ריבאונד. וילביקין, מחדי, נופל לידיים של בר תימור. דקה אחרונה של משחק. תומאס. על זה נאמר צוברי. כן, לא, לא צוברי, אבל מאוחר מדי. אבל בוא נתייחס רגע לזריקה של וילביקין. עוד פעם זריקה רעה שלו בסוף משחק. שתי הקבוצות עם מעבר לתחום 4 הפאולים קבוצתיים, יש לך את היכולת להגיע לתוך הצבע, וגם את הזמן על שעון 24, איזה זריקה. ראיתי גם את התגובה של ספרופולוס, לא מבסוט מהזריקה האחרונה שלו. זה מהלך חכם, דמין, תחזיק את הכדור, תסחוט את השעון, תוציא עבירה. ג'ון ברטולומיאו, משחק אדיר שלו הערב. גם אמרי, גם ג'קוב בן בראון יודעים את זה. תגיד ברטולומיאו, הוא היה גדול על כולם. 18 נקודות שלו, 5 כדורים חוזרים. עוד משחק יש לומר, עוד משחק גדול שלו. דיברנו עליו בפרי גיים. אמרנו שהוא שחקן, הוא אחד הגארדים בכושר הכי טוב של מכבי עכשיו. מן לפתור את החידה שהצגנו לכם לאורך השידור כולו. אז גליל עליון הייתה הקבוצה האחרונה שעבר שם יוגב אוחיון את ניצחון הליגה האחרון שלו על מכבי תל אביב, אחד מכם שנכנס לכונה גם זכה בפרס. רוצים ליהנות מפיקדון עם ריבית מעולה שמטפסת ועולה? פיקדון אננס כוכבית 8860. עכשיו מבצע מטורף במחלקת הספורט במשביר לצרכן. לעין האנושית 127 מיליון קולטני ראייה, תפעילו אותם. הייסנס יולט טיווי. אין לכם תביעות בשלוש השנים האחרונות? הצטרפו ל-AIG ותקבלו 1,000 שקל הנחה בביטוח המקיף לרכב. לוויתן, פרויקט האנרגיה הלאומי של ישראל, משנה את העתיד של כולנו. חפשו פרויקט לוויתן בגוגל. ותשע שניות וחצי לסיום. 88-78 זו התוצאה. וילביקין לא על הפרקט במכבי תל אביב עכשיו. תומאס, פלדין,
מי לוקח כדור חוזר, נכון. ג'ון די ברטלומיאו עם עוד ריבאונד אחד. משאיר את זה לזוסמן, לדי אנדרי קיין, לקריאות העולה עולה של אוהדי מכבי תל אביב. די ברטלומיאו, 7 שניות לישון ההתקפה. לוקח גם את זה, ועולה ג'ון די ברטלומיאו. גיבור הערב הזה של מכבי תל אביב. 91-78. ירושלים הולכת לעוד כדור אחד. פלדינו עם תומאס. 8 שניות לזרוק, הכדור הזה בחוץ. די ברטלומיאו, עוד כדור חוזר. וזהו, לחיצות ידיים. הקלאסיקו הראשון של העונה.